לפני 15 שנה, בנקאי מתקשר למכר שלי, אומר לו, תקשיב ותקשיב לי טוב, אני לא יודע איך להודיע לך, אבל קרתה טעות. איזה טעות? שהוא עדה. אני עברתי 5,000 שקלים מחשבונך אישי לחשבון של מר שטרבורג. מי זה מר שטרבורג? שחזיר את הכסף, לא אדוני. כדי לבצע פעולה כזאת, אני חייב להודיע למנהל הבנק. אם מנהל הבנק יודע שאני בתור בחור צעיר פישלתי, הוא מפטר אותי במקום. אני מתחנן אליך, אל תעשה שום דבר, אדוני. אין בעיה. אז מהחשבון שלך, תעביר לחשבון שלי. ממש פשוט, אם אתה רוצה מספר החשבון שלי, 2-3-4-5-6-7-8. אמרו לו, לא הבנת. אני רק סיימתי את ההתמחות שלי, אני רק התחלתי. אין לי כסף לשלם לך 5,000 שקל. סיפור אמיתי, חבר'ה. אין לי כסף לשלם לך 5,000 שקל מהחשבון שלי. אמרו, אני לא מכיר אותך, מה אתה רוצה? למה שאני אספוג על עצמי 5,000 שקל? אמרו, אני מתחנן אליך, אני מתחנן. בבקשה, תרחם עליי. אתה יודע מה? יאללה, אבא, בן אדם מאמין. מהכל מהשם, יאללה, צדקה. אפילו שאתה לא איזה אברך, אבל צדקה, יהודי. בוא נעשה טובה ליהודי, מרחם עליך. בוא נו, תודה רבה, אני מעריך את זה, שתדע, אני אזכור לך את זה לעולמים. כך אומר לו הבנקאי. מספר לי אותו מכר, וואי וואי, אומר, תקשיב, עברו מאז 15-17 שנה. חיתנתי את כל הילדים שלי, קניתי דירות לכולם, עם ריביות אפס. נדה, משכנתאות, הוא אומר לי, יושב עכשיו, הוא כבר לא בנקאי זוטר, הוא בנקאי רציני, יושב שם על השיבר, כל הלוואה שאני רוצה, פאפאם, פאפאם. הוא אומר, אם עכשיו אני עושה חשבון, כמה 5,000 הכפילו את עצמם, אני מגיע ל2.5 מיליון. 5,000. מי זה 2.5 מיליון, עם כל הדירות וכל הרווחים שגלגלתי מהדירות, בזכות איזו טובה שעשיתי לאדם אנונימי. אז אני אומר, אם לאדם אנונימי עשינו טובה, בנקאי זוטר, אם לקדוש ברוך הוא אני בא ועושה משהו שהוא יוצא מגדר הטבע, מוסר את נפשי עליו, הקדוש ברוך הוא לא ישכח לנו את זה לעולם, שלח לחמך על פני המים, כי ברוב הימים תמצאנו...